שלום לכולם. אנחנו נתחיל היום סדרה בה אני אספר לכם דברים שלא ידעתם על רכישת דירה, מה חשוב לדעת, מתהליך ההתחלה ועד לתהליך קבלת הדירה ואפילו בהמשך. אז בואו נתחיל מתהליך חתימת החוזה. לפני חתימת החוזה, מאוד מאוד מומלץ להכליל בצוות של היועצים שלכם, כמו שיש עורך דין, גם יועץ הנדסי, דהיינו מהנדס. לב ליבו של חוזה רכישת הדירה הוא נספח הנדסי שנקרא מפרט המכר. במפרט יש את התיאור המלא של כל האלמנטים בדירה, חשמל, אינסטלציה, פריטים שונים, תוכניות שמצורפות שנקראות תוכניות מכר וכו' וכו'. בעצם זהו מסמך שמתאר מה אתם אמורים לקבל בדירה. ככל שהמסמך הזה יהיה מלא, יהיה נכון ומתאים לדרישות החוק, ככה תוכלו לעמוד על זכויותיכם בזמן קבלת הדירה ולבדוק שאתם מקבלים את הכל. המפרט הזה הוא נספח לחוק המכר, הוא בעצם ניתן מכוח צו מכר דירות, והקבלן או היזם חייבים למלא אותו באופן מלא את כל הפריטים שבמפרט, ואם פריט מסוים הם לא נותנים לכם, אז חייבים לציין זאת או על ידי מחיקה או על ידי קו וכו' וכו'. רק בצורה של מילוי מפרט מלא, אתם תבטיחו באופן בסיסי את תכולת הדירה, מה אתם עומדים לקבל בדירה. הדבר הנוסף, חשוב ביותר, וחלק ממסמכים בסיסיים של החוזה, אלה תוכניות מכר. זה בעצם סט תוכניות שמצורף לחוזה המכר, אבל גם זה רשום בנספח לחוק, ובעצם הקבלן חייב לתת לכם את כל התוכניות האלה שמפורטות בנספח, כולל תוכנית של הדירה, תוכנית של הקומה, תוכנית של קומת קרקע, תוכנית של גג, תוכנית של פיתוח וכו'. וכל התוכניות האלה בקנה מידה מתאים, לא משהו קטן, עם כל פרטי הפרטים. בצורה הזאת, אם המסמכים האלה יהיו כלולים בחוזה, ומהנדס יבדוק שהם אכן מולאו כחוק, אנחנו נוכל להבטיח את הזכויות שלכם, שבהמשך נוכל לבדוק האם הקבלן נתן לכם את מה שמגיע לכם, או שמשהו חסר מבחינת התחולה. ועוד דבר חשוב, יש בוודאי ביניכם כאלה שרכשו או עומדים לרכוש דירה במסגרת חוזה מחיר למשתכן. במחיר למשתכן או מחיר מופחת, שזה גם כן תוכנית נוספת, יש בעצם מפרט נוסף שמשרד השיכון דאג להכליל אותו בחוזה מכר של הדירה. המפרט הזה נותן לכם דברים נוספים שהם בתחולת הדירה וכלולים בחוזה, וגם אותם אנחנו נצטרך לבדוק. כפי שאתם רואים, יש הרבה דברים חשובים בזמן חתימת החוזה ולאחריו, ובהמשך נדבר גם על היתר. להתראות בפעם הבאה.